שלום חברים, והיום נדבר על איך להשתחרר מצהל. יש פה מישהו שקורא לעצמו גבר על מאוד מאוד. אומר אני בן 19, משרת כרגע כג'ובניק, חמשושים, לא שמח מהשירות בכלל, נשאר לי עוד שנה וחצי, מרגיש שכל זמן שאני בבסיס, אני פשוט מבזבז את הזמן שלי. חר האוכל, חר התנאים, המדינה זורקת עליי. בקיצור, כולו מבואס מהשירות שלו בצהל. הוא שואל מה עושים כדי להשתחרר. אז אמרתי לו, תגיד להם, אז זה הצעה שהיא תעבוד ב-100% היא תעבוד. אמרתי לו, תגיד להם שהבנת את הטעם של החיים ושאתה לא מוכן לרצוח יותר. אתה לא מוכן להחליף פושע בפושע אחר, אתה לא מוכן להפוך לרוצח, ולכן שיתנו לך רק כדורי הרדמה. אתה יודע מה זה שאתה בא לצבא ואתה אומר לו אני לא מוכן להיות רוצח, תביא לי כדורי הרדמה. לגבי בגדים, תגיד להם שאתה לא מוכן יותר להשחית, ולכן אתה מעוניין בבגדים מכותנה לבנה, אבל לא צבועה, כיוון שצבעים כימיים זה השחתה וזה יוצר נזק סביבתי. תגיד להם שלדבר מושחת או מת יש לו השראה של מוות, ואילו לדבר חי יש לו השראה של חיים, ולכן אתה לא מעוניין יותר להיות בהשראה של בגדים צבועים, שזה השראה של השחתה כל היום. לגבי אוכל, תגיד להם שכולם צריכים לאכול רק פירות וירקות ומי קוקוס, כי זה הדבר היחיד שניתן לאכול מבלי להשחית כלום, כי אפילו הקליפות של הפרי נבנות להיות פרי מחדש במידה ומחזירים אותם להיות דשן מעל שורשם, בא גשם מחלחל אותם אל השורש ואז השורש מניב אותם להיות פרי מחדש. התכונה הזאת של להתפרק ולחזור להיות מחדש זו תכונה שייחודית רק לקליפות של פירות, הם פשוט מתפרקים באדמה, בגשם מחלחל אותם לשורש, השורש מקבל אותם, מניב אותם להיות פרי מחדש. אבל יש דרך להסתכל על התכונה שלהם בצורה שמשותפת לכולם, והדרך להסתכל על זה בצורה שמשותפת לכולם היא לומר שהם משנים צורה. הקליפות שמגיעים לאדמה הם משנים צורה בשביל להמשיך להתקיים. גם אנחנו משנים צורה על מנת להמשיך להתקיים. למשל אנחנו משנים תנוחות, כשאנחנו באים לזרוע זרע באדמה, או כשאנחנו מדברים, או כשאנחנו אוכלים, אז הפה שלנו זז ומשנה צורה. השינוי צורה הוא דבר שכל אחד עושה אותו, כל בריאה בעולם עושה שינוי צורה על מנת להמשיך להתקיים, פשוט היא עושה שינוי צורה באופן שלה שהיא תישאר חיה. אז אם תהיה רציני ובטוח בעצמך ותהיה חזק בגישה הזאת, אני בטוח שישחררו אותך, תהיה מוכן אפילו ללכת על זה עד הסוף, אין לך מה להפסיד. בוא נראה מה הוא כתב לי בתגובה. וואלה אח, שינית לי את החיים. אני רואה שהוא אהב את התגובה וזה מאוד מאוד משמח אותי. אם גם לכם יש שאלות בכל תחום שאתם יכולים לעלות על דעתכם שקשור לחיים, אתם יכולים לשאול אותי בתגובה לכל סרטון שהוא, ואם יש שאלה אני אענה לכם. כמו כן, אם אתם אוהבים את הסרטונים מהערוץ שלנו, ועדו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה.